איך אני חולה על דובאי? חבר'ה, ברוך הבא לטיסה לדובאי! איזה כיף! תשאר. מאיפה? עכו. ואתם נוסעים לדובאי? מה שנקרא הכי בבית בעולם. כאילו, ממש ככה. איך פה עם כל המגזר? נכון, זה דו-קיום. זה לא טיסת השוקולד, זה טיסת הכנאפה. תראו. לא, אבל מה אתה בא לעשות שם? עסקים? איך אני חולה על אלה, באים לעשות עסקים בדובאי. אתה שליח וולט, אחי, מה? איזה עסקים אפשר? תראו גם הדיילת, דיילת דובאי, התחפשה לשייח. מה חבא? חברים, תודה רבה, שתהיה טיסה נעימה. וכמו שאני סומך עליכם, שהם יתחרטו על ההסכם.